んこんにちは、イラです。よろしくお願いします。プティハートコフサーシェルおやつボックス。אז עוד קופסה נהדרת של חטיפים יפנים שבאים מיפן, זה מה שטוב שזה בא מיפן. אז יש פה לוגו חמוד קטן כזה, אהבתי אותה לפני זה, שמו מדביקה מכוערת, הייתי צריכה לקלף את זה הרבה זמן, אבל לא נורא. בוא נפתח. תראו זה יופי, זה הלך לאינסטגרם. רגע, תמונה את האינסטגרם. מי שעדיין לא רשום לאינסטגרם שלי, שירשם, כל הקישורים פה למטה. אז הנה הקופסה. אז מביאים מין פלייר כזה נחמד עם מסברים, כל מה שיש בפנים. מי שרוצה לעצור את הסרטון ולקרוא מוזמן. אוקיי, אז קיבלתי את זה, נראה לי שזה סנדביי, אבל למה כתוב פה European Rice Snack? אוקיי, אולי זה בטעם אירופאי. בואו נראה. כן, בטעם אירופאי, נראה לי שזה אמור להיות בטעם חמאה. אז זה בטעם אירופאי, וכתוב פה שהחמאה מהוקיידו, שאיפה עושים את כל הגבינות ביפן והחלב, שם הפרות נראה לי נמצאות. אז אוקיי, בואו נפתח. נראה כמו סמבי רגיל, סמבי בטעם חמה, מעניין. אני אישית אוהבת סמבי, זה פשוט פריחיות אורז יפניות, אני מאוד אוהבת אותם, במיוחד אם הם בטעם קצת מלח, בטעם מלח, קצת מלוחים, אבל זה מאוד מלוח. את החמה לא כל כך מרגישה, אולי אני צריכה לאכול את כל החבילה בשביל להרגיש אותה, אבל אני מגישה יותר מלח מאשר חמאה. או, איזה יופי, קיבלתי את זה, סוכריות גומי בטעם אבטיח מחברת קאביה. אני מאוד אוהבת אבטיח, תראו, אפילו שמתי סיכה של אבטיח. אבטיח זה פרי הכי אהוב עליי, לא משנה איזה, צהוב או אדום, כי יש גם אבטיח צהוב, מישהו עוקב אחרי בסנאפצ'אט יודע. אז בוא נפתח. בוא נריח את זה, זה נראה טעים, זה נראה טעים. זה מתוק. הייתי חמוד, תראו את זה. יש לזה ריח של ארטיק אבטיח. בול. מה טוב, מי שאוהב את הסגנון הסוכריות גומי האלה שמצופות עם סוכר, נורא יאהב את זה. ומי שאוהב ארטיק אבטיח, יאהב את זה עוד יותר. אבל, אין כמו אבטיח. תאכלו אבטיח את הפרי עצמו במקום סוכריות, תאמינו, זה הרבה יותר טעים. זה הבא, פוצ'יטו, סוכריות מגניבות דווקא. אוהבים ביפן מאוד לשחק עם אוכל, אני דווקא מאוד מאוד מריצה את הרעיון הזה, כי זה מפתח את הדמיון אצל ילדים ויכולים להיות אחלה שפים בעתיד. אז אני יודעת שהסוכריה הזאת באה בעוד הרבה טעמים וקוצרות וכאלה דברים, וזה בטעם לימון, ואפילו הסוכריה אתם רואים בטעם לימון כזה, ומראים שאפשר לפרק אותה. אז כאילו אתה מפרק ומשחק עם זה ואוכל את זה, וכאילו מגניב. יש גם בצורת ענבים שאני חושבת שזה גם מגניב. אז כאילו סוכריות קטנות כאלה של ענבים דפקים אחד בשני, אתה כאילו פוק ואוכל. אבל בואו נראה לכם את זה. אני אוהבת סוכריות לימון, זה דווקא מאוד טעים. הנה, ככה זה נראה. אז אתה אמור כאילו לקלף את זה כמו תפוז, כמו לימון. נגיד לאכול את זה, לאכול את הפלח קטן כזה, וכאילו ככה לשחק ולאכול עם הסוכריה. יש אנשים שאוהבים לאכול את הסוכריה כאילו בביס אחד, ויש אנשים שאוהבים לקחת את הזמן לקלף אותה, לשבור אותה. איך אתם אוכלים את הסוכריות שלכם? אבל זה מגניב, דווקא לא טעים. קיבלתי ערכת ממתק, תאמת יש לי אותה כבר, קניתי אותה בשביל סרטונים, אבל היא כזאת מגניבה דווקא, עושים כל מיני כדורים, זה נורא נורא מגניב. אבל אני אשאל אותה בהזדמנות, התחלתי לצלם מלא ערכות ממתק, יהיה בעתיד, חכו בסבלנות, זה הכל. Hey, יש לי את הסוכריות האלה, כל הזמן מביאים את הסוכריות האלה, הסוכריות האלה בטעם קולה, ואני מבינה שהנושא הוא פיראטי, ומביאים הפתעה קטנה. אז הסוכריות משרוקית, זה דווקא די מגניב, דרך מצוינת להרגיש את החברים שלכם. לוקחים את הסוכריה, שמים פה ושרקים. והיא מאוד טעימה, היא כיפית, איזה משחק, קוראים לזה
קוריס, ככה קוראים לחברה הזאת, קוריס פיירט קולה. אוקיי חברים, זה החטיף הבא, וזה החטיף דווקא די מעניין, אני ממש אוהבת אותו. יש את הטעם המקורי שהוא בטעם שוקולד, כאילו זה אמור להיות לחמניה קטנה בטעם שוקולד, זה ממש מרגיש כמו לחמניה, אבל זה בטעם ריבת חלב, אני מאוד מאוד אוהבת ריבת חלב, במיוחד כזאת היא לא מבושלת, ריבת חלב גולמית. אני לא יודעת איך לקרוא לזה, אבל במקור זה אמור להיות איזה שף עם שפום כזה, הפעם שמו איזה מישהי חמודה, ואני אוהבת את זה מאוד מאוד מאוד. בוא נקריא לכם איך קוראים לזה, בורבון, אם אני לא טועה? כן, בורבון צ'וקו אנד פן. פן אומר לחם, ביפן קוראים פן ללחם, נראה לי זה מילה ספרדית אם אני לא טועה, פן. אוקיי, יש לי פה לחמניה חמודות בטעם ריבת חלב. עדיין לא טעמתי, טעמתי את השוקולד. שלחתי גם למוט, הוא עושה סרטון פתיחת כל מיני חטיפים יפנים ששלחתי לו, אז שלחתי לו כזה בטעם שוקולד, בוא לחמניה עם שוקולד, דווקא אני חושב שזה ילך טוב בארץ, אבל ריבת חלב? זה לא נוזלי, כי ריבת חלב כמו שרואים לפי התמונה היא נוזלית מאוד, זה יותר כאילו קצת טקסטורה של ממרח שוקולד, כאילו אז אולי ממרח שוקולד בטעם חלב או ממרח ריבת חלב, אני לא בטוחה. הם ממש מעולים. הדבר הבא שקיבלתי, בוטאמן, ככה קוראים לזה. אז בוטה ביפנית אומר חזיר, אז זה רמן בטעם חזיר, אחד הוא חזיר ואחד בטעם קארי. אז אני לא הולכת לאכול את זה, אני אתן את זה לחברים שלי מחר בעבודה או משהו, אז שיינו ממנה חמה. איזה יופי, הביאו שני מנות חמות. אז פה כנראה יש גם אגרלות, כל מיני ל-New 3DS, אני כל כך רוצה New 3DS, במיוחד האמריקאי, וכמה משחקים, משחק קרבי ומריו וזלדה, אני כל כך רוצה. לצערי ביפן לא מוכרים אמריקאים, מוכרים רק יפני, שכל ביפנית. אני רוצה גם Wii U. אין לי. אוקיי, זה נחמד, Black Thunder, ככה קוראים לזה, עכשיו זה זהב. אז הוא יצא בוקס דווקא די מעודכנים מה שקורה פה ביפן, כי הם נמצאים ביפן, אז הם יודעים מה חדש, מה לא חדש, אני רואה פה מוצרים די חדשים. אז צ'וקולד בר כזה, שוקולד, איך אומרים בר? חטיף שוקולד? אני לא יודעת. אוקיי, אז מה הקטע של זה? בפנים יש ביסקוויט, שוקולד כזה, קצת מזכיר עם אוריו, מפורר כזה, ומצפה בשוקולד, הפעם זה שוקולד עוד יותר עבה, אני אישית מאוד אוהבת אותם, גם את הטעם המקור וגם את החדש הזה, קוראים לזה גולד. מעולה. קיבלתי הייצ'ו, אז סוכריות גומי בטעם תפוז. אומרים לי פה משהו מיוחד? אוקיי, הייצ'ו for adults. אוקיי, זה למבוגרים, למה? אוקיי, זה אמור להיות טעם קצת ביטר. חברת מורינגה, רק שתדעו מי שרוצה לחפש סוכריות טופי שהן קצת מרירות, אולי בגלל זה זה לטעם יותר מבוגר ולא לילדים. אני אישית אוהבת דברים מרירים, כאילו אשכולית ולימון מריר, זה נשמע ממש מעניין. אני לא יודעת על מה הם מדברים, זה מתוק וטעים. זה ממש אהבתי, אולי זה לא מתוק חזק כמו מיץ תפוזים או משהו כזה, דווקא מעולה. אני מאוד אוהבת סוכריות טופי ביפן, אני עוד גם את האריזות שזה בא ככה, זה ברזה קטנה. אני לא זוכרת, גם בארץ יש אריזות כאלה, נגיד לסוכריות טופי, אני יודעת שיש למאסטיק, אבל מה עם סוכריות? יש דבר כזה? הנה הקופסה, ככה היא נראית מקדימה, זה אמור להיות מין נינג'ה, עם מדים סגולים, וככה זה נראה מהצד, מראים פה שלוש צבעים, כנראה יש פה עוד צבעים, ומראים לי דמויות אחרות. אז אני אמורה למשוך את הצ'ופצ'יק הזה למעלה, אה? איזה יופי, איזה מגניב, וואו, ככה זה נראה. ונפתח פה פתח, אבל הסוכריות בתוך שקית, אני אראה לכם למה אני מתכוונת, אז אני צריכה להוציא אותן, אז ככה שילדים, אתם רואים? זה הסוכריות
שילדים יכולים להיות בטוחים, שלא יתפזר להם לכל מקום. אני יודעת. עכשיו אני אשפוך את זה בפה. היפנים אוהבים לשחק עם אוכל. יש לי בחורה נינג'ה, יש לי טמאגו נינג'ה, שזה סושי ביצה נראה לי. חביתה יפנית, ומהפה יוצא הסוכריות. זיריץ', תקי סוכריה. זהו, יצאו לי שני כדורים כאלה. או אומרים לאכול ככה, אבל זה מסוכן נראה לי. אני יכולה לחנק. בוא ניתם. סוכריות עדשים כאלה. אוקיי, חברים, החטיף האחרון. אז, זה כנראה מהמשחק של נקה עצומה. אחלה משחק, מאוד מאוד חמוד, מי שאוהב חתולים. סוג של מטפל בחתולים ואתה אוסף אותם. אפשר להוריד את זה בחינם, נראה לי, לטלפון, לאייפון, אנדרואיד, איפה שאתם רוצים. וגם זה חטיף. הם משווקים הרבה מוצרים של, של המשחק הזה. גם כשקיבלתי בקופסת דוקי דוקי, קיבלתי איזה מוצר שלהם. ואחלה, באמת, אחלה דמויות, אני מאוד אוהבת חתולתולים. הייצוב של הקופסה מקסים. ובוא נפתח את זה. אז מי שרוצה יכול להוריד את המשחק הזה בחינם. תחפשו את זה, קוראים לזה נקו עצומה. או, איזה בצורת חתולתול כזה קטן, איזה מתוקי. וואו, זה טעים. מזכיר לי קורנפלקס. קריות, אבל מאוד מאוד רך. קריות קצת יכול להיות קשות, רק אחרי ששמים בחלב זה מתרקח. אבל זה כאילו, כבר ישר קרנצ'י. נהדר. אז החברת החטיפים הזאת של טוהטו, והחברה שעשתה את המשחק של בנדאי. אז כולם ממש אוהבים את המשחק הזה, מוכרים חולצות כבר, צעצועים, מה שאתם לא רוצים. נהדר. או, זה בינתיים הכי טעים פה. לקראת הסוף מביאים לי גאצ'אפון מהמכונה של גאצ'ה גאצ'ה, ומביאים כל פעם איזה הפתעה שונה. אני מאוד אוהבת לקנות מגאצ'אפון ולקבל כל מיני הפתעות. פעם אחת קיבלתי איזה דמות של כלב ים לבן כזה, ואצי כל כך אהבה את זה, והוא גם כאילו היה לו צפצפה בפנים, היא ממש אהבה את זה, הוא היה כזה קטן וחמוד. אני לא מוצאת את הדמות הזאת יותר, אולי באיביי, אבל היה כזה חמוד. או, מה זה? מי זה? אוקיי, יש לי פה, מה, ככה? יש לי פה סוג של רקון כזה, בתוך צלחת. אומרים לי מה זה? לא אומרים לי מה זה. יש לי נייר, בוא נראה מה זה. טוב, רגע. רגע חברים, תנו לי לפתוח קודם את הנייר ונראה אם כתוב על זה משהו. לא כתוב כלום, אני לא מכירה את הדמות, אני יודעת שאני רואה אותה הרבה פה, אבל מישהו יודע שיגיד לי. אז כנראה עם הצלחת אמור להיות ככה, כאילו לאכול. מה אתה אמור לעשות עם זה? אני לא מבינה. ככה? כאילו, אתה המנה? כאילו, אתה האוכל? אני לא מבינה. לא מבינה, אני כולי מבולבלת. מה עושים עם הדבר הזה? מה זה אמור להיות? אני לא מכירה, חבר'ה, את הדמות. בבקשה, ספרו לי בתגובות מי. היא נראית ממש מתוקה, היא נראית סוג של דביבון יפני כזה. לא דובי או רקון, אני לא יודעת איך אומרים רקון בעברית. אבל זהו, חברים. אני מקווה שנהנתם מצליחת קופסה של אויאצו בוקס. היה אחלה קופסה, מלא דברים טעימים. מאוד מאוד נהניתי, כדאי לכם לעקוב אחרי הסושיאל מדיה שלהם, אם יש להם פה, כן, פה מקדימה, כי אני יודעת שלחברות האלה הם עושים גם הגרלות וכל מיני דברים כאלה, אז כדאי לעקוב אחריהם, יש להם פייסבוק וטוויטר וגם את האתר עצמו. אז אני אשים את הקישור של האתר בכל מקרה למטה, מי שרוצה לבדוק על הקופסה, ותגידו לי מה אתם חושבים על הסט החדש שלי פה.
שמתי פוסטר חדש ושמתי קצת יותר מרווח בעדשה. וזהו, תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהניתם, רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, בוודאי, פשוט תירשמו לערוץ ותהיו מעודכנים בכל מיני חטיפים הזויים שיש פה, ופתיחות קופסה מגניבות, וזהו. צ'בוקס! הבעיה שאני עושה את הסרטון הזה פעם שנייה כי נהרס הסרטון הקודם, לא יודעת מה קרה, נהרס. פתאום עושה גליצ'ים ולא יודעת מה. אז אין לי ברירה אלא לפתוח שוב את הקופסה, חלק מהדברים כבר פתוחים.